הווטרינר הראשי במדינת ישראל יהיה איתנו ויסביר למה הוא לא אוכל ביצים בארץ, אבל אנחנו כאמור בשיא עונת הנסיעות, ואלינו למערכת הכל כלול מגיעות תלונות רבות על המחירים. אבל לא רק. שימו לב מה קרה לנופשים במלון אורחידאה באילת. שלום סיוון, אני מעוניין לשתף אותך בחוויית שירות נוראית שחווינו אני, אשתי וארבעת ילדיי במלון אורחידאה באילת. כשהגענו ב-24 לשביעי לקבל את החדרים, את חדר הילדים קיבלנו רק ב-6 בערב, וגם כשנכנסנו לחדר, החדר היה עם ריח של תחב נוראי. שיא השיאים היה התשתית של המלון, פיצוץ מים שלא טופל במשך סוף שבוע שלם. 11 בלילה, בוא נראה אם יש משהו לשטוף פנים. אוי, אין מים, איזה יופי. 5 כוכבים. איזה יופי, אין מים. גם ביום השלישי הגיע עובד והתחיל לנסר עם דיסק בזמן שישנו צהריים ולאף אחד לא היה אכפת. ארונות שבורים בקרבת החדרים, משקוף דלת כניסה סדוק, ידית של דלת שיוצאת מהמקום, מזגנים מטפטפים בחדר האוכל ובמועדון הילדים, חדרים שלא עוברים ניקיון בטענה שבסוף השבוע לא מנקים חדרים, זה מה שאמרו לנו בקבלה. אנחנו דורשים פיצוי הולם עבור, כן, כמו שאמרתי, 7,000 שקלים שהושקעו בנופש שנהרס. פנינו למלון אורחידאה, הם אומרים כי הם מתנצלים על אי הנוחות שנגרמה לאורחים. באזור הקרוב לחדר אירוח במלון אורחידאה אילת התרחש פיצוץ בצינור המים שגרם לנזילה. נוכח אי הנוחות שנגרמה לאורחים הוצע להם על ידי הנהלת המלון להתארח באחד מבתי המלון של רשת אורחידאה בתל אביב בהנחה של 30%. הם סרבו ודרשו חופשה חוזרת ללא תמורה, האמת שאפשר להבין אותם. לאחר פנייתנו כאות של רצון טוב, הם ישמחו לארח את האורחים שחופשתם הופרה במהלך התיקון לחוויה מתקנת ללילה כמוזמנים שלהם. מיד מדוע נעלמו